מותר לתת בשבת מזונות לפני תרנגולים ואווזים שמגדלים אותם בחצר הבית, מכיוון שמזונותיהם מוטלים על האדם. מותר להעמיד את בהמתו על גבי הסבים המחוברים לקרקע בשבת, למרות שהבהמה תולשת ואוכלת, ואין חוששים שמא יתלוש מהסבים כדי לאכילה. שמאחר ואיסור תלישה בשבת חמור בעיני הבריות, לא חששו חכמים שמא יתלוש כדי להאכיל את בהמתו. וכל זה כשאינו נכשל באיסור או באיסור טלטול מוקצה, שזה בעלי חיים בשבת, ואולם אסור להעמיד את בהמתו בשבת על גבי מוקצה כדי שתאכל ממנו, שמאחר ואיסור מוקצה קל בעיני הבריות, ישלחו שמא ייקח בידו וייתן לה את המוקצה. אין נותנים מים ולא מזונות לפני דבורים ולא לפני יוני שבח ויוני עלייה, כי מזונותיהם מצויים להם בשדה בשפע רב, והאכלתם בשבת הוא תורח שלא לצורך. וכן אין נותנים מזונות לפני החזיר, כיוון שבלאו הכי אסור לגדלו, ולכן אין מזונותיו על האדם. אבל חזיר שנפל לו בירושה ונמצא ברשותו באופן זמני עד שיזדמן לו למוכרו, מותר ליתן לפניו מזונות בשבת. וכן אין נותנים מזונות בשבת לפני כל בעלי חיים שאינם שלו, ואולם מותר להניח שירי מאכל שרוצה בלאו הכי לזורקם ליד פח אשפה, אף שהבעלי חיים יאכלו מאותם שיריים, שהרי אינו טורח במיוחד עבורם. ואם הבעלי חיים אינם מוצאים מזון, והם מצטערים מרעב, מותר ליתן לפניהם להדיה שירי מזון וכדומה. חתולים של הפקר שאין מזונותיהם עליו, אין לתת בפניהם מאכל בשבת, אבל חתול שמגדלים בבית צריכים ליתן לו מזונותיו, שזהו ודאי מזונותיו עליך. ואם זורק שירי המאכל שרוצה בלאו הכי לזורקם ליד פח אשפה, מותר, אף שהבעלי חיים יאכלו מאותם שיריים, שהרי אינו טורח במיוחד עבורם. מושבים הצריכים להרעיב את התרנגולות כדי שיוכלו לחזור ולהטיל ביצים, מותר להם לעשות כן, ואין לחוש בזה משום איסור צער בעלי חיים. מותר להרוג זבובים בימי החול כדי למנוע שלא ייכנסו לתוך מאכל או משקה, ואין לחוש בזה איסור משום איסור צער בעלי חיים. חולי צהבת שמניחים על בטנם יונים וגורמים בכך להמתתם, אין לחוש בזה משום צער בעלי חיים. מותר לעשות ניסויים בענייני רפואה בבעלי חיים, אך יעשו כן בהרדמה, ולמעט ככל האפשר מלצערם. מותר לנער את המפה במרפסת או בחצר הבית, במקום שיש עירוב, אף שהציפורים יבואו אחר כך ויאכלו מהפירורים, ואפילו אם בדרך כלל הוא מנער את המפה במקום אחר, שסוף סוף אינו טורח, אלא לצורך עצמו לנקות המפה. מותר ליתן מזונות לפני הכלב, בין הוא בכלב שאין בו חשש שיזיק לפני אדם, שאם הוא כלב המזיק הרי בלב אחי אסור לגדלו, כמו שאמרו בגמרא, לא יגדל אדם כלב רע בתוך ביתו, וממילא אסור גם ליתן לפניו מזונות. ויש אומרים שהותר ליתן מזונות גם בפני כלב של הפקר, מאחר שמזונותיו מועטים. ויש חוקים וסוברים שלא יתירו אלא בכלב השייך לו, שמזונותיו עליו. והנכון הוא שיזרוק לפני כלב המופקר את הפסולת שרוצה בלאו הכי לזרוק, ובכך נמצא שאינו טורח במיוחד עבורו. מחתכין נבלה לפני הכלבים, אפילו נתנבלה בשבת, בין שהייתה מסוכנת מערב שבת בין שהייתה בריאה, והנמילה בנבלה קשה, שאי אפשר להם לאוכלה בלי שיחתכו לפניהם. אבל אם הייתה נבלה ראויה לכלבים גם בלא החיתוך, אין לחותך בשבת,
שאין ניתוח בשבת לצורך הבהמה בדבר שיכולה לאוכלו כמות שהוא. יש נוהגים לתת חיטים לפני הציפורים בשבת שירה, ואף שיש אוסרים מכל מקום הנוהגים כן, יש להם על מה שיסמוכו, ומנהגם של ישראל תוראו. מותר ליתן אוכל לדגים שבאקווריום בשבת, כשם שמותר להכיל תולעת משי בשבת, שערים מזונותיהם על האדם. וכאשר מאכילים תולעת משי, אין לטלטל את התולעת, שערי היא אסורה בטלטול בשבת ככל בעלי חיים. יש אומרים שמותר ליתן לבהמה מאכל הראוי לאדם, שרק תרומה ראויה לכהן, אין מאכילים ממנה לבהמה. בדיני תוכן התבאר שמותר לפורר לחם לפני תרנגולים בשבת, ויותר טוב לעשות כן סמוך לאכילתם, ומותר להשרות את הלחם במים כדי לאכילם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.